אז למה לא הולך לך? למה את כל יום ממש מבטיחה לעצמך שמהיום את תעשי את התרגילים, את תתחזקי, את תרגישי יותר טוב, ואז היום הזה מגיע ואת שוב שוכבת לך סורה על הספה, אומרת לעצמך שאת בטטה, שאת עצלנית, שזה פשוט לא את לתרגל ולהתאמן. בדיוק בגלל המשפטים האלו, לא הולך לך. תדעי שהתדמית שיצרת לעצמך, והעולם אולי גם רואה אותך ככה, זאת התדמית שפשוט משאירה אותך בספה. כדי שילך לך לא מספיק שתגידי, טוב, בא לי לעשות כושר, טוב, בא לי להיות בריאה יותר. לא, את צריכה לשנות את התדמית שלך לגבי עצמך, וליצור תדמית חדשה. את צריכה לחשוב מעכשיו איזו אישה את שואפת להיות ורוצה להיות. את רוצה להיות אישה בריאה וחזקה? זהו, מהיום את הולכת להיות האישה החדשה, האישה הבריאה והחזקה שאת רוצה להיות. ואז בערב, כשאת רואה את הספה, במקום להגיד לעצמך, טוב, יאללה, אני בטטה, אף פעם לא הולך לי, טוב, אני עצלנית, כל המשפחה שלי גם ככה כזאת, זה לא בגנים שלי להתחזק, לא. מהיום את תגידי לעצמך, אני אישה בריאה וחזקה, אני הולכת להיות אישה בריאה וחזקה, ואת תתנהלי כמו שאישה בריאה וחזקה הייתה מתנהלת. מה אישה חזקה ובריאה הייתה עושה? זאת השאלה שאת צריכה לשאול את עצמך, האם היא הייתה נשארת על הספה הזאת, או כמה מתלבשת ויוצאת לעשות פעילות גופנית. אני אומרת לך, זה פשוט עובד, זה מה שאני עושה כל היום, זה מה שאני שמה לעיני רוחי, איזו אישה אני רוצה להיות, איזו אישה אני שואפת להיות, ופשוט אפשר לעשות לזה copy-paste לכל תחום בחיים. המילים שלנו כלפי עצמנו, אם אלה יש להם כל כך הרבה משמעות, לטוב ולרע. תנסי את זה.